יש לאבו אחמד דם על הידיים של 116 ישראלים. הבן זונה רוצח. בן מוות! אנחנו הולכים לסגור אותם חשבון. שמח לחזור לזה. זה חזק ממך, יגאל לי. דבר מורכב, מלא אנשים, כניסות יציאות, אני צריך שמישהו יהיה בחוץ. תחזיר לא נצלח מנכון. בית אפיר, אחד המאה שמייק. אחד לא נצלח. ג'אש! ממאי انا بحكي بسمع ابو احمد فاودا ريشون ب10 و ربع ب يس او وعشان ب يس في او دي